היי גייז, today's video, what? למה התחלתי באנגלית? זה היה ממש מצחיק. בגלל שרציתי כאילו להתחיל מהר בשביל שהסרטון לא יהיה כל כך ארוך. כאילו המוח שלי אוטומטית עבר לאנגלית. זה היה הזוי, זה לא קרה לי הרבה שנים. אז היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אנחנו הולכים לעשות סרטון שננסה ביחד מוצרים של דנסה מיירקס. הדבר הראשון שיש לי להגיד על דנסה, אם אתם לא מכירים, היא מאפרת, פתחה מותג שמאוד מאוד מאוד מומלץ על ידי כל כך הרבה מאפרים מקצועיים, כאילו כל המאפרים המקצועיים כזה מדברים על זה, ואף פעם לא ניסיתי. זה לא איזה משהו חדש מאוד, אבל הוא מאוד מאוד נישתי, וכאילו לא כולם מכירים את המותג, ושמעתי כל כך הרבה דברים על זה, שפשוט אמרתי, זהו, אני חייבת לנסות. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, שכבר חוויתי שהשירות לקוחות שלהם גרוע, ממש. גדול היה נראה לי Thanksgiving weekend או אחד הוויקנדס האלה שהם עושים כזה כל האתר ב-20 או 30% הנחה, ואמרתי אוקיי, זאת הזדמנות טובה לקנות. פגשתי חברה שלי תמר שהיא גרה בקליפורניה, פגשתי אותה בפריז, אז אמרתי אוקיי, אולי אני אקנה את זה עכשיו כאילו במבצע, אני אבקש שישלחו את זה אליה והיא תביא לי את זה כאילו, כי משלוח לארץ יקר וזה, אתם יודעים, ומכס ווואטאבר. אז בדקתי באתר זמני משלוח וכמה זמן זה צריך לקחת, וזה היה כתוב בארצות הברית בין 4-5 ימים, והזמנתי את זה משהו כמו 9 ימים או 10 ימים לפני שהיא טסה, אז ידעתי שכאילו בוודאות זה יגיע, כי אמרו 4-5 ימים ובלה בלה בלה. בקיצור, עשיתי את ההזמנה וזה לא הגיע. וזה לא הגיע, וזה לא הגיע, וזה לא הגיע, והיא כבר הייתה צריכה לטוס, ואני כבר הבנתי שהיא הולכת לטוס, אז כבר יומיים לפני שהיא טסה, כתבתי להם, תקשיבו, אמרתם 4-5 ימים, זה לא הגיע, אני רוצה לבטל. לא ענו לי למייל. ביום שהיא טסה, כתבתי להם עוד פעם, אין לי איך להביא את זה, הסברתי להם כאילו במייל, יש לי חברה שרצתה להביא לי את זה, היא כבר טסה, אין לי איך לקבל את המשלוח הזה, בבקשה לבטל. לא ענו לי למייל. אמיתי זה כאילו היה ככה ששלחתי אני חושבת 4-5 מיילים שהם פשוט לא ענו לי, שאני מעוניינת לבטל. אנחנו נפגשנו והכל, היא כבר הספיקה לחזור לארצות הברית, עדיין לא קיבלה, זאת אומרת עברו שבועיים או משהו כזה, מאז ההזמנה שלי זה עדיין לא הגיע, ופשוט אמרתי לה, טוב בוא נראה מה יקרה, אולי אני מעולם לא אקבל את זה. איזה חודש וחצי אחרי שהזמנתי, איכשהו זה פתאום הגיע אליה, וזה היה נורא נורא מתסכל. טוב, זה הגיע עם מלא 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 דוגמיות, מלא. אז חלק אנחנו גם ננסה. לדעתי אנחנו ננסה היום את זה, את ה-cream cover, vision cream cover, adjustable coverage 2-in-1 foundation plus concealer. אנחנו נראה, יש פה juice, glow serum, juice boost, ו-main squeeze. האמת שאם אתם רואים שאני נורא נורא מבריקה, זה כי הרגע הנחתי על עצמי את הקרם לחוט עם הגנה של Fenty Beauty, שיש בו מלא מלא גלו, אני מתה עליו, אבל הוא באמת עם מלא גלו, אז אני לא יודעת אם נעשה עוד גלו מעל זה, נראה עוד משהו, הנה, זה גם Wear Vision Flesh in 3 ways, cheek tint, lip color or eyeshadow, אז זה. זה נחמד שיש מלא דוגמיות. אוי, מה זה הפלטה הזו? נכון, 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 שכחתי לגמרי. שהזמנתי את הפלטה הזו, שזה Lux Cream Palette. כל הקטע כאילו במותג שלה, יש לה המון המון מוצרים קרמים, שהם כאילו גם לעיניים, גם לשפתיים, גם ללחיים. יש כאן Balm Contour בגוון לייט אחד, אמיתי, אני לא זוכרת שהזמנתי את זה, אמיתי, זה עבר כל כך הרבה זמן. אז אני מניחה שזה, כן. אני בשוק! תקשיבו, זה חדש, ואתם רואים שיש בזה סוואץ'? מישהו נגע בזה עם היד, אני נשבעת, זה לא אני. איך, זה מעצבן, זה לא בסדר. אומייגאד, וזאת לא הייתה חברה שלי. בטוח שלא. Not impressed. תראו מתי הזמנתי את זה. ברביעי בספטמבר. רביעי לספטמבר 22. That's how long it took to get to me. היא טסה לחול ב-19 בספטמבר, אז תראו כמה זמן, והם אמרו 4-5 ימים. והיא טסה לחול ב-19, וכאילו זה הגיע רק אחרי שהיא חזרה, והיא הייתה שבועיים בחול. תבינו כמה זמן. Not cool. טוב, ממש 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 בא לי שתגידו לי אם אתם ניסיתם את המותג, מה החוויות שלכם עם המותג, מה המוצרים must. זה לא רק בשביל להגיד לי, זה גם בשביל לשתף עם עוקבות שלי שכאן ראו את הסרטון, מעוניינות בדנסה מיירקס ורוצות המלצות. אז אני חושבת שבתגובות זאת איזה מקום ממש ממש טוב לראות המלצות לאו דווקא רק שלי. אני רואה שבאמת יש לנו פה באמת קהילה מדהימה של אנשים שמגיבים ורושמים ומשתפים, סליחה על הרעש, משתפים גם את החוויות שלהם,
ואני רואה שכאילו יש כזה שיח גם בתגובות, אז זה מעולה, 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 שאנחנו קהילה, וזה לא רק אני כל היום חופרת. Skin Loving Hydrating Radiant Priming Serum with antioxidant boosting ingredients. רגע, נשמע לי מוכר. יש מצב שזה דומה ללומנייזר שלי, אני לא יודעת, אני לא יודעת אם זה משפר עמידות או לא. תראו את הגוון, הייתי בטוחה שהבהיר יהיה יותר בהיר, יותר שמפניה, אבל זה עובד עליי כרגע, כי כמו שאתם רואים עשיתי שיזוף בהתזה. אבל אם לא הייתי עושה שיזוף בהתזה, אין ספק שזה כהם מדי בשבילי. טוב, זה לא דומה ללומנייזר בכלל, כי יש בזה המון גלו. זה הרבה יותר כבד על האור, נראה לי שמתי יותר מדי אפילו. זה גלו מטורף אבל, תראו, גלו מטורף, אבל זה לא דומה ללומנייזר. כאילו הלומנייזר הוא יותר דק, ופה יש כאילו הרבה פיגמנט של צבע שאצלי אין, נראה לי. אבל אני אוהבת את זה, it's like, it really is juicy and yummy. זה מחליק את האור, זה מרגיש מהמם, אבל אתם רואים שכן יש לי כזה ממש ברק זהב כזה. אבל זה כאילו דביק מדי ביד, אז אני הולכת לשטוף רגע ביד. אוקיי, ששטפתי עכשיו את היד, לא ראיתי צבע או פיגמנט יורד לי מהיד, אז טעיתי, הצבע זה בגלל השיזוף הזה שיש לי, אבל כן באור שם בחוץ ממש ראיתי שיש כאילו נצנצים כאלה קטנים ביד. אז רק קחו את זה בחשבון אם אתם כן אוהבים נצנצים או לא אוהבים נצנצים, אבל זה נראה לי מהמם. אז אני הזמנתי את ה-Yummy Skin Serum Foundation, העניין הוא שלקחתי את זה בגוון שאמור להיות כאילו הגוון שלי, אבל עכשיו, כמו שאמרתי לכם, אני עם שיזוף בהתזה, אז לדעתי זה הולך להיות בהיר מדי בשבילי עכשיו, וזה ממש בסה, כי ממש רציתי לנסות את זה יחד איתכם. אז נראה לי מה שאני הולכת לנסות, בשביל שזה ממש יתאים לגוון שלי, זה את ה-Vision Cream Cover, שקיבלתי את זה כאילו כסאמפל, ונראה לי אני אשתמש בגוון הזה N06, כאילו נראה לי בדרך כלל הייתי מנסה את זה. אבל עכשיו נראה לי זה זה. ומה שאחלה כאילו במותג הזה, דנסה בעצמה היא קאט אור, באמת יש המון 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 גוונים מאוד מאוד יפים לקאט אור. אתם יכולים לראות שבהחלט באזורים הקאים יש ריינג' אפילו יותר רחב משל לבהירות. Waterproof formula, אוקיי. זה בהיר מדי. זה כהם מדי. אוקיי, that is a full cover. יש כאן כיסוי מלא. הגוון עדיין לא. עדיין לא, אומייגאד, זה קטן. אוקיי, סופר סופר קל לטשטש את זה. זה יושב על האור, מבחינת הפורמולה זה פשוט מדהים, זה יושב מהמם. אני פשוט לא מצליחה להבין אם זה מת, כי הייתי כל כך ג'וסי מתחת. אני חושבת שהמייקאפ גם לא מת. לא, המייקאפ לא מת. אז איך זה יכול להיות כאילו waterproof? אני לא מצליחה להבין את זה. כל הגוונים פה מאוד מאוד צהובים, אז יכול להיות שזה הבעיה שלי, אולי אני צריכה משהו שהוא קצת, יש פה קצת יותר ורדרדות, כאילו שיהיה יותר ניטרלי פה, אבל אנחנו נשים עוד קצת מבהיר ואולי זה יעזור. אני שמה קצת מהמייקאפ על היד כדי שאני אוכל להבין אם זה מט או לא, ובאמת על היד שלי אני מרגישה שהוא לא לגמרי מט, אז זה מפתיע אותי שמייקאפ שהוא כאילו שקוראים לו waterproof שהוא לא ממש מט. תקשיבו על היד, זה יושב מהמם, סופר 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 יפה. לא, הכיסוי טוב מאוד. אוקיי, בואו נטשטש גם את זה. אני לא אשקר, אני מתה על איך שזה נראה כרגע. כאילו, האור שלי באמת נראה ג'וסי, עם כיסוי מאוד מאוד יפה, הכל נראה סופר אחיד. כמובן שאני אצטרך לפדר את הדבר הזה. אבל אם יש לי כבר הערה, זה שאני חושבת שזה מייקאפ שלא מתאים לקהל הרחב. אתם מבינים מה אני אומרת? במיוחד הישראלי, כאילו, אנשים בארץ, אני שמה לב, למרות שכאילו הדאבל וור זה המייקאפ הכי נמכר בארץ, עדיין אני חושבת שבסופו של דבר רוב האנשים בארץ כן מעדיפות כיסוי שהוא לא כבד. אני חושבת שזה באמת הגאונות של הדאבל וור, שכאילו אפשר לדקק אותו ולהגיע לכיסוי מלא בלי שכבות עבות. זה מייקאפ עבה, כבד, לא כל כך קל לעבוד איתו, אני חושבת. זאת התחושה הראשונית שלי. אז אני מתה על איך שזה נראה, אני ממש אוהבת את זה, אבל כאילו בא לי להגיד זה יותר מייקאפ באמת למאפרים, שיודעים לעבוד, או בנות, או נשים שיש להם הרבה ניסיון באיפור, והן לא מפחדות כאילו מ-full face וכזה. אני לא חושבת שזה מסוג המייקאפים שיכולים להפוך להיות כזה בסלר בארץ, אם אתם מבינים מה אני אומרת. סטיקי, המייקאפ הוא קצת סטיקי, שזה טוב לעמידות, אבל
לא נעים לי כרגע, אני חייבת לשטוף ידיים. אז שהרגע שטפתי ידיים, אני גם יכולה להגיד לכם שהמייקאפ זה לא ממש waterproof, כאילו זה ירד לי מהיד ומהאצבע ממש בכלילות. אז אני לא יודעת למה הם קוראים לזה waterproof. בואו ננסה את זה. אז אני הולכת לקחת מברשת ודיפיוזר. מברשת מדהימה, מדהימה, מדהימה לכל מה שקשור לקונטור. יבש גם קרמי, גם נוזלי. ואנחנו ננסה להתעלם מהעובדה שמישהו דחף את האצבעות שלו לתוך זה. אני מרגישה שיש לי יותר מדי צבע על הפנים, אבל לפחות זה לקחתי בלייט. Ooh, I like that. אני לא יודעת אם הייתי מגדירה את זה, אבל לייט. נגיד לכם את האמת, אבל אני לוקחת את זה כרגע באמת בערבון מוגבל, כי אני, כמו שאמרתי לכם, עשיתי שיזוף בהתזה, ואני כאילו ממש עם מלא מלא צבע, אני מרגישה שאני נראית כמו רוס כרגע. לא, אני, יש לי יותר מדי צבע על הפנים. הכל פה נורא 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 עצום מבחינת עוצמה. עצום, עוצמתי, עוצמתי, עוצמתי מבחינת עוצמה של צבע, הכל. המרקמים מדהימים, אבל יותר נראה לי למאפרים מקצועיים. אני יכולה להבין למה המותג הזה הוא כאילו של מאפרים. תראו כמה צבע נשאר לי על המברשת. זה מלא מלא צבע. אני אנסה קצת מזה על הלחיים. דברים מוצקים כאלה, אני ממליצה על המברשת The Baby Airbrush. בואו נבחר גוון, יש שמות לגוונים? יש מספרים, 1, 2, 3, 4 כזה. אז אולי נלך על משהו כזה? בוא ננסה. וואו, אוקיי, גם זה. תקשיבו, זה פיגמנטי. אז נגיד איך אני אוהבת לעבוד עם המברשת הזו, אני פשוט תופחת, אתם רואים? תקשיבו. זה איפור מדהים, זה באיכות הכי גרועה שיש. פשוט באמת אני חושבת שרוב האנשים לא יצליחו להסתדר עם זה, וגם לא יעברו, כי זה נורא נורא פיגמנטי. קשה לעבוד עם זה, וזה כבד קצת. אבל בוא נגיד ככה, אם הייתי עכשיו מאפרת קלה לחתונה, מרגיש לי שלגמרי הייתי משתמשת בחומרים האלה. אולי אני אכניס את זה לתוך המזוודה המקצועית שלי. אתם יודעים מה? אני הולכת לשלב טיפה מהפיץ' מעל, כי זה מרגיש לי ורוד מדי לעומת מה שקורה פה בפנים. טוב, את הפיץ' פחות רואים. אומייגאד, תקשיבו, תראו כמה צבע יש על הפנים שלי. אני מרגישה שאני נראית כאילו שמתי מסכה. אני חושבת שזה הולך להיכנס למזוודה המקצועית שלי כשאני עושה איפורים. ופחות כאילו לאיפור היומיומי שלי, כי אני פחות מאלה. אני מרגישה שאני חייבת לפדר. תקשיבו, חייבת. רגע, לא עשיתי כאילו קונסילר. אני הולכת לטבול את הדואו בלנזט מהסדרה הקודמת של המברשות שלי, אבל היא ממש טובה לדברים כאלה. יש אותה, לדעתי, יש כאילו בודדים, בודדות מברשת, בודדות אחרונות כזה שנשארו במלאי באתר, במבצע, אם זה עדיין שם זה במבצע, ואני הולכת להשתמש בגוון הבהיר בלבד, כאילו לקונסילר, כי לא השתמשתי בקונסילר, והם אומרים שזה 2-in-1, אז אנחנו נעשה את זה. זה מאוד נוח למאפרת מקצועית להחזיק בתיק שלה, פורמולה שהיא מתאימה גם כמייקאפ וגם כקונסילר, ואז היא פשוט צריכה להחזיק כמה גוונים בתיק, והיא יכולה לערבב ביניהם ולעשות הכל. אני חושבת שהיה פה המון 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 מחשבה לעולם המקצועי של מאפרים ופחות פרקטי ללקוחה הרגילה. אני חושבת שהקהל שלה זה בהחלט מאפרים מקצועיים. אוקיי, מבחינת קונסילר אני לא חושבת שזה מספיק כיסוי בשבילי. אני מרגישה שאני צריכה לבנות עוד, אז אני לוקחת עוד ואולי אני אעבור למברשת אחרת שדוחסת קצת יותר. אני לוקחת את ה-Nose It All, שזאת מברשת ממש טובה לדחוס ככה כיסוי. הצלחתי לבנות פה כיסוי כל כך כל כך יפה, וזה יושב כל כך יפה על הנגבוביות ועל הכל, אבל כמו שאמרתי, כאילו חייבת פידור, וזה it's a full face, it's definitely a full face. אני לוקחת עכשיו את הפודרה, זה היאמי סקין בלורינג בום פאודר פור פייס אנד אייז. נראה לי זה פודרה, אני כבר לא זוכרת מה הזמנתי. זה נראה, מה זה? יש פה איזה ספטולה או משהו? כן. וואט? למה? רגע, זה פודרה או שזה לא פודרה? הלם. אתם רואים שמישהו גם פה נגע עם האצבעות? אומייגאד, אתם חייבות לראות את זה. איך אני אראה לכם את זה? הנה, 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 הנה באור. הנה, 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 הנה. אני בשוק. מישהו נגע בזה. אני בשוק שמישהו נגע בזה. תקשיבו, יש לזה מרקם כמו של וזלין. זה לא פאודר. בום פאודר. לא הבנתי. What am I supposed to do with this? Blurring bomb powder. What? אוקיי, אני חייבת להבין. A texture reducing coverage boosting blurring balm to powder that balances oils throughout the day while maintaining hydration. What? Tap on with fingers to smooth and blur textured areas. לפני או אחרי המייקאפ? מה? רגע, נגיד סתם אם אני עושה פה. הבנתי.
למה הם קוראים לזה blurring bomb powder? It's not a powder. לא הבנתי כלום. Tap on with fingers to smooth and blur textured areas. נראה לי לפני פה. נראה לי זה פריימר. I don't know. אבל... Oh my god, רגע, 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 זה עושה פה משהו מדהים. רגע, רגע. זה אמור להיות מעל? אני לא יודעת אם זה אמור להיות מעל, או שזה עכשיו סתם מפרק לי את המייקאפ. כי זה מרגיש כמו וזלין, זה מרגיש כמו שמן. אני לא חושבת שזה נכון, אני חושבת שזה צריך להיות לפני, אבל אני לא כל כך הבנתי את השלב שבו אמורים להשתמש בזה. חבל שהיא לא אומרת. עדיין אני צריכה פודרה, ועכשיו האצבע שלי עוד פעם דביקה. תקשיבו, אני דביקה. רגע, אני עוד פעם צריכה לשטוף ידיים. אני מתוסכלת קצת. אוקיי, אני עדיין ממש צריכה פודרה. אז אני הולכת להשתמש ב-loose powder של לרוק, זה הפרו. אני אוהבת לקחת the huge brush ו... לעשות דבר כזה, ולטפוח על הכל. וואו, האור נראה מדהים. וואו. I am speechless. זה מדהים. אני יודעת שאתם רואים לי כאילו את החזייה וזה, אבל אני שמה כאילו חולצה מעל אחר כך, אז don't pay attention to what I'm wearing. תקשיבו, האור, אימאלה. זה נראה מטורף. נראה פוטושופ. לא צוחקת, פוטושופ. Girl, I am loving this. I am loving this. This is so good. אוקיי, רגע, רגע, רגע. עכשיו כאילו לא בא לי לזרוק את זה. אני הולכת להזמין את זה. אני הולכת להזמין את המייקאפ הזה בוודאות. בוודאות. אני הולכת לשמור את זה. הנה, תראו. הנה, תראו, תראו, הצלחתי. דחפתי את זה ככה בפנים, בחזרה. אני שומרת את זה. So good. רק זה, באמת ה... בום פאודר הזה, כאילו לא כל כך הבנתי. אני אנסה להסתכל כזה באינסטגרם, לראות איך הם משתמשים בזה, או באתר לקרוא עוד, כי לדעתי זה צריך להיות מתחת למייקאפ, אבל לא הבנתי אם נגיד אם אני שמה את הסרום הזה, אז זה צריך להיות מעל או מתחת, מה הם ממליצים, אז אני אבדוק את זה. עכשיו לעיניים, נלך לעיניים. אוקיי, אז אני הזמנתי את Infinite Chrome Flakes, Multi-Chrome Gel. For eyes and face. הזמנתי גם, רגע, אני מרוב מוצרים, אני כבר הלכתי לאיבוד. A foils liquid glitter. Pretty גם. תראו, זה pretty. שוב, אני חושבת שאלה מסוג הדברים שזה רק לה... מאוד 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 אוהבות איפור סלש מהפרות, זה לא דברים פרקטיים ליום יום, זה בטוח. אלא אם כן קוראים לך שלי ואקסם בקשי, ואת כל היום אוהבת להיות עם נאצוזי. אני הולכת להשתמש בגליטר פליז, שזה בדיוק כפי שזה נועד. יא! איזה יפה ופיגמנטי, וואו! אוקיי, אני הולכת לשים את זה כבסיס על האפף. וואו, it's so pretty! יואו! תראו איזה יופי. מהמם. Some good stuff. וואו, זה מתייבש כל כך מהר על היד שלי, זה חומר. סופר מתייבש, ואני יכולה להבין שהוא גם סופר סופר עמיד. תראו איזה יופי. זה מהמם! אוקיי, עכשיו אני הולכת לקחת קצת מאלו, ונראה לי שאני אשתמש גם עם המברשת. אני תופחת את זה מעל. Oh my god! It is so pretty! Oh my god! אוקיי, מה שכן, אני שמה לב שכשאני תופחת את ה... את הג'ל הזה מעל, הוא כן מפרק לי טיפה את מה שקורה מתחת. תשימו לב, אם אתם עובדים מאוד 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 קשה על איזשהו בסיס כזה של סליות, יכול להיות שתבואו מעל עם זה, וזה יפרק לכם את זה. יכול להיות. אבל נראה לי שגם זה רק לבד, אימאלה. Oh my god, it's so pretty, it's so pretty. אבל תקשיבו, אני מרגישה את זה מתייבש על היד, זה קשה, זה... זה serious stuff. איך אני אוריד את זה? רגע, אני אביא מגבון ונראה באיזה קלות זה יורד. אוקיי, אז קודם כל אני אנסה לנקות את המברשת עם מגבון. לא, אתם יודעים מה? זה יורד. זה יורד בקלות. צריך שפשף? לא, זה לא יורד בקלות מהיד, לא. כל היד שלי נצצים עכשיו. הולכת לקחת צללית מהגיים צ'יינג'ר, עם מברשת the baby smoothie, אולי רק שיהיה קצת עומק. אולי אני אוסיף קצת מהגוון הזגלגל פה. אני לא יודעת כמה זה נתפס, מצליח להתפס מעל. לא, הנה, זה מצליח. אוקיי, מעולה. ועכשיו אני אקח טיפ-טיפונת מביט-דאון הוורדרד הזה, ואני אטשטש את זה כלפי מעלה. גם, כאילו, חייבים את הסגירה הזאת של האפף, כאילו, שיהיה עומק ללוק, שזה לא יהיה רק נצנצים וזהו, ביי. אז, אגב, זה אחד הדברים שהופכים איפור יפה לאיפור... מקצועי. נשים מסקרה, אני אעשה גבות, ואני אחזור עוד שנייה. אוקיי, חזרתי, תראו זה יפה.
love it. אולי משהו כזה. אני משתמשת במברשת The Shady Lady. זאת מברשת שבעיקרון ייצרתי אותה לעיניים, אבל היא עובדת ממש ממש טוב לשפתיים. צבע? אימא, לאיזה צבע? לא הייתי אומרת אבל שזה מאוד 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 אטום או פיגמנטי. נגיד, אם אני עושה השוואה לליפסטיקים כאילו מהמותג שלי, אז המותג שלי הרבה יותר אטום ופיגמנטי. אבל אני אוהבת גם את זה. אני גם אוהבת ימים שכאילו של חצי שקוף כזה על השפתיים. זה גם מהמם. אוקיי. אני סיימתי. And all I want to say is, I get it, girl. Oh my God. וואו, מה זה המותג המדהים הזה? אני, I get it. למה כל המאפרות ומאפרים כל היום, דנסה מיירקס, דנסה מיירקס, אתם זוכרות את עדן, עדן שעבדה איתי שנים, אז היא כמו אחות קטנה בשבילי עדיין, וכל היום היא, oh my god, דנסה מיירקס, oh my god, oh my god, ועדן, girl, I get it, וואו, וואו, אני מתה על זה. אני מת על זה, בא לי אירוע, יאללה, בוא נלך לאירוע. בקיצור, למרות השירות הלקוחות המאוד גרוע שלהם, אני בהחלט הולכת להמשיך להזמין מהם. אני יודעת שהם כן עושים הזמנות לארץ, אז אפשר להזמין לארץ, רק קחו בחשבון שכנראה שזה ייקח הרבה זמן. I love this. אני הולכת להזמין מלא כזה לאח שלי, שחי בארצות הברית, ושהוא ידאג לשלוח לי את זה. Oh my God. I am living for this. אגב, אני יודעת שאתם אוהבות את זה. אני ראיתי את הבקשות. אשלי, תנסי את קיקו, תנסי את המותג של נועה קירל. אני ראיתי, אני יעשה. בהמשך, אל תדאגו, פשוט... אתם יודעים, זה יקר ללכת ולקנות את כל המוצרים האלה. אז אני מאוד מקווה שנהנתם, ואם נהנתם, ואם אתם מעריכים את זה שאני מוציאה המון כסף מכספי כדי לעשות את הסרטונים האלה, אני ממש אשמח אם תעשו לייק, תרשמו לי תגובה למטה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! Bye!